מתכננים אירוע גדול או אפילו אירוע קטן בסלון? אתם כל כולכם בזה מקפידים על כל פרט, אבל עדיין מרגישים שמשהו חסר? רוצים שהאירוע יהיה באמת מיוחד, כזה שיזכר עוד הרבה, אבל אתם לא יודעים איך לעשות את זה? היי, אני עמית חיו, זמר ויוצר מוזיקה. אני מופיע שנים רבות עם מופעי קאברים שונים, גם לבד וגם עם להקות והרכבים מוזיקליים. אני חי את המוזיקה כדי לגעת ולרגש אנשים, ובו בזמן להגשים את הייעוד שלי. ואחרי ששמחתי ורגשתי כל כך הרבה, אני מרגיש שאני חייב להמשיך ולרגש גם את אלו שעדיין לא זכו לכך. אני רוצה להזמין אתכם לקבל בחינם את המדריך שיעזור לכם לבחור זמר, הרכב מוזיקלי או להקה לאירוע שלכם בקלות וביעילות. ובהזדמנות זו, אעניק לכם גם סדרה של 3 סרטונים המדגימים 3 הופעות קאברים ייחודיות שאני מעניק. כדי לקבל בחינם את המדריך וסדרת הסרטונים, כל שעליכם לעשות הוא להכניס שם מלא ואימייל בטופס באתר, והמדריך בתוספת ההופעה החיה הראשונה כבר בדרכם אליכם. נתראה ממש עוד רגע בסרטון הראשון. Elle était si jolie que je n'osais l'aimer. Elle était si jolie je ne peux l'oublier. Elle était trop jolie qu'on le vent le monnaie. Elle fouillait ravie et le vent me disait.